ביחידה הקודמת הכרנו את עולם הטראומה. למדנו על כמה מהתסמינים שאנו עשויים לפגוש, ועל עולם ההנחות שהריסוק שלו עומד בבסיס הטראומה. כאשר מדברים על טראומה והחלמה ממנה, אי אפשר שלא לעסוק בג'ודי לואיס הרמן, פסיכיאטרית וחוקרת טראומות בולטת, שכתבה את הספר טראומה והחלמה, שתורגם לשפות רבות. הרמן השפיע על עיצוב ההבנה שלנו את הטראומה כתופעה חברתית, ולא רק כחוויה אינדיבידואלית. על פי הרמן, טראומה יכולה לנבוע מאירוע מכריע בודד, או מסדרה של אירועים שפוגעים בנו פיזית או רגשית. האירועים הללו כרוכים לעתים קרובות באיום על חייו או על שלמותו הפיזית של האדם, או בהפרה של הגבולות הרגשיים או הפסיכולוגיים שלה. הטראומה, על פי המחקרים של הרמן, לא קשורה רק למה שקורה לאדם, מדובר גם על האופן שבו האירועים משפיעים על תחושת העצמי המשמעותית שלו. טראומה יכולה לנפץ את תחושת הביטחון, האמון והאוטונומיה, וכך להוביל לחוסר אונים ולאובדן שליטה. הרמן מדגישה שהתגובות לטראומה, כגון קהות רגשית, ערנות יתר ודיסאסוציאציה, תסמינים שאותם פגשנו ביחידה הקודמת, אינם סימנים של חולשה, אלא תגובות נורמליות לנסיבות חריגות ומציפות. חשוב לכולנו להבין ולהפנים את זה. כאשר אנחנו פוגשים אדם שמתמודד עם הטראומה שלו. מאדם כזה, אנו עשויים לשמוע משפטים כמו, אני עדיין לא מרגישה כאילו נחתתי בחזרה בכדור הארץ. אני לא מרגישה שאני כאן עדיין. אני עדיין מרגישה נוכחת נפקדת. גם אנשים שנמצאים בתהליך טיפולי, שמתפקדים כמו שצריך בעבודה, או שנראים מבחינה חיצונית בסדר, עדיין עשויים לומר דברים כאלה. יש אפילו אנשים שאומרים, אני לא מזהה את עצמי במראה, הגוף שלי לא שייך לי. הרמן דנה בהרחבה גם במושג פוסט-טראומה מורכבת, הנובעת מחשיפה ממושכת או חוזרת לאירועים טראומטיים. טראומה מהסוג הזה עשויה להזיק במיוחד ועלולה להוביל למגוון קשיים פסיכולוגיים ורגשיים. נוסף על כך, חלק משמעותי בתיאוריה של הרמן מדגיש את הממדים החברתיים והפוליטיים של הטראומה. הרמן טוענת שטראומה היא לא רק חוויה של האדם הבודד, אלא מעוצבת גם על ידי כוחות חברתיים ותרבותיים גדולים יותר. כאשר הכוחות האלה אינם מכירים בטראומה, נוצרת מה שהיא מגדירה טראומה משנית, שלא נותנת את המקום להחלמה. כך, האדם המתמודד איתה מרגיש תחושה עמוקה יותר של בדידות. הוא מרגיש נטוש, הוא מרגיש מקולקל כבן אדם, ועלול להשקוע לדיכאון עמוק. לתפיסתה של הרמן, אנשים עם טראומה מרגישים נטושים, בודדים לחלוטין, מודרים מהמערכות האנושיות. תחושת ניכור וניתוק עלולה לשרור בכל מערכות היחסים שלהם, מההקשרים המשפחתיים האינטימיים ביותר, ועד לשייכות הבסיסית ביותר של הקהילה. כשהאמון נעלם, אנשים שעברו טראומה מרגישים
שהם שייכים יותר למתים מאשר לחיים. הם מוצאים את עצמם פתאום בלי סביבה חברתית תומכת, כאשר האנשים בסביבתם נכנעים לעתים קרובות לפיתוי להפנות את מבטם הצידה. אחרי הכל, זה לא נעים לנו להסתכל על אדם בטראומה, ולחשוב שדבר כזה גם יכול לקרות לנו. אנחנו חושבים שזו ודאי אשמתו של האדם האחר, ושהוא בטח עשה משהו שגרם לכך. חקר הטראומה, מסבירה הרמן, חייב להתמודד כל הזמן עם הנטייה הזו להכפיש את הקורבן או להפוך אותו לבלתי נראה. לאורך כל ההיסטוריה של התחום התנהלה מחלוקת בשאלה האם מטופלים במצבים פוסט-טראומטיים זכאים לטיפול ולכבוד או ראויים לבוז. שוב ושוב עלתה שאלה האם הם באמת סובלים או שהם חלשים. האם ההיסטוריה שלהם נכונה או שקרית? ואם שקרית, האם מדומיינת או כזו שהם המציאו בכוונה? למרות ספרות עצומה שמתעדת את תופעות הטראומה, הוויכוח הוסיף להתרכז במשך שנים בשאלה הבסיסית, האם התופעות אמינות ואמיתיות, בשל הדברים שלמדנו ביחידה הקודמת על אודות הפגיעה בזיכרון ובזהות. על מנת להחזיק מציאות טראומטית בתודעה ולהבין אותה, נדרש הקשר חברתי המאשר ומגן על הקורבן, ואשר מאפשר ליצור איתו ברית משותפת. עבור קורבן הטראומה, ההקשר החברתי נוצר על ידי מערכות יחסים עם חברים, בני זוג או משפחה. עבור החברה הגדולה יותר, אומרת הרמן, ההקשר החברתי נוצר על ידי תנועות פוליטיות, שנותנות קול לחסרי הקול והכוח. מהדוגמאות השונות שהיא מביאה, ניתן לראות כי ההכרה בטראומה לסוגיה התרחשה תמיד כחלק מתנועה שקראה לשינוי ונטרלה את התגובות האוטומטיות של החברה בדמות השתקה של קורבנות והכחשה. אנא קראו את הטקסט של הרמן המצורף ליחידה.